אז מה קורה כאן אקספלוד בוי, והיום אני פסטור חדש בסקר של עכבר שכתבי בתגובות, תעשה סקר על גלש כלשהו. אז אני לא חושב שהייתי קורא לזה קטט שאני לא יודע, אני לא ממש מבין בעניין הזה. אז מי שמבין בזה שיכתוב לי בתגובות, זה גלש פה ואני מקרא. אז יאללה, בואו נמשיך לעניין. אז לעכבר קוראים לוגית אץ'. האורך שלו הוא 15 סנטימטרים והרוחב שלו 6. מאוד נוח לשימוש. הוא אלחוטי והוא עובד על סוללה אחת. כשאתם קולים את העכבר, צריכים להכניס את הסוללה, כאן לזה הכפתור להדליק ולכבות. הנה, כאן. כשזה אדום אז הוא מכובה, וכשזה ירוק אז הוא דלוק. לא, אין צורך למלא סוללות, פשוט עובד על סוללה אחת. לא קטנות, הבינוניות הרגילות. ופה, איפה שהרוג הזה נמצא, הנה ליד הסוללה. ליד הסוללה ירוק הזה, כאן. אז פה נמצא USB של זה, שמחברים אותו למחשב. ככה הוא עובד. הוא מאוד נוח, הוא עובד חלק. וגם ללא פד לעכבר, הוא עובד חלק. הוא לא עכבר מהיר כל כך, הוא עובד חלק. נוח לשימוש. מתאים לכל יד, נראה לי. ואני יכול להגיד, העכבר הזה נמצא אצלי ממש הרבה, אבל הרבה שנים. והוא ואבא שקנה אותו עוד במחשב הראשון שהוא קנה, ועכשיו הוא משמש את כל מחשב בבית שלי. אני ממליץ עליו, אז חפשו אותו. לא זוכר איפה אבא שקנה את זה, אבל אם אתם אוכלים כאלה, חפשו בחנויות כמו באג. עוד חנויות שאתם מכירים, אבל הכי נפות שאני מכיר זה באג. אני לא חושב שמוכרים שמה, נראה לי שמוכרים. חפשו, אז תשאלו את המוכר, עכבר לוגית אץ' אלחוטי שהוא נראה ככה. חפשו אותו ותנסו אותו בעצמכם. הוא בסרטון הבא שלי, או שבסרטון הזה, תחזרו אליו, לא נעלם שום מקום. בסרטון הזה תחזרו אליו, תכתבו אם הוא נוח לשימוש, אם הוא לא. לפי דעתי, כל הדברים שאמרתי עכשיו, נוח לשימוש, טוב, חלק עובד, זה לפי דעתי. אם לא, לפי דעתכם, לפי דעתי, אני מאוד ממליץ על העכבר הזה. אז טוב, כאן מסתיים הסקר שלנו. תנו בלייקים אם אהבתם, זה בכפתור כאן, הוא נראה ככה. ובסובסקרייב, זה אדום שכתוב שם משהו באנגלית בלבן. שמחתי להיות איתכם, ויאללה ביי.